למרבה הצער, אנחנו מזהים בזירה למעשה מספר פצועים. שלושה מהפצועים בשלב ראשון נקבע מותם בזירה, לכן אנחנו מדברים על זירה קשה מאוד עם שלושה הרוגים. מספר פצועים מפונים מהזירה בשלב מהר מאוד לטיפול בבית חולים. כרגע אנחנו מנהלים מרדף מאוד מאוד מסודר ומאורגן אחרי מפגע או שני מפגעים ככל הנראה.